למנצח לדוד מזמור, קבו קיוויתי אדוני, וית אלי וישמע שמעתי, ויעלני מבוך שעון, מתית היוון ויקם על סלע רגלי, כונן אשורי, ויתן בפי שיר חדש, תהילה לאלוהינו יהיו רבים ויראו, ויפתחו באדוני, אשרי הגבר, אשר שם באדוני מבטחו, ולא פנה אל רהבים וסתה חזב, רבות עשית אתה, אדוני אלוהי, נפלאותיך ומחשבותיך, אלינו אין ערוך אליך, אגידה ודברה, עצמו מספר, זבח ומנחה לא חפצת, אוזניים קרית לי, עולה וחטאה לא שאלת, אז אמרתי הנה באתי, במגילת ספר כתוב עליי, לעשות רצונך אלוהי חפצתי, ותורתך בתוך מעי, בישרתי צדק בקהל רב, הנה שפתי לא אכנע, אדוני אתה ידעת, צדקתך לא כיסיתי בתוך ליבי, אמונתך ושועתך אמרתי, לא חיחדתי, חזדך ועמיתך לקהל רב, אתה אדוני, לא תכלה רחמך ממני, חזדך ועמיתך תמיד יצרוני, כי אפפו עליי רעות עד אין מספר, השיגוני עוונותיי ולא יכולתי לראות, עצמו מסערות ראשי וליבי עזבני, רצה אדוני להצילני, אדוני לעזרתי חושה, נבושו ויחפרו יחד מבקשי נפשי, לספותה ייסוגו אחור ויקלמו, חפץ רעתי, ישומו על עקב בושנם, האומרים אלי, האח, האח, יסיסו וישמחו בך, כל מבקשיך יאמרו תמיד, יגדל אדוני, אוהב את ישועתך, ואני עני ואביון, אדוני יחשוב לי, עזרתי מופלתי אתה אלוהי, אל תאחר.